שלום לכולם, אני אורל. ואני קטיה. והיום אתם הולכים לרקוד ואלס. השיעור הזה זה שיעור למתחילים, והוא בנוי בצורה כזאת שכבר בסוף הסרטון אתם תוכלו לבצע את כל התנועות לגמרי בעצמכם. מיד אני וקטיה נדגים לכם את התנועות שאתם הולכים ללמוד היום, ואחרי זה נדבר על עקרונות בסיסיים שכל אחד חייב לדעת לפני שהוא מתחיל לרקוד ואלס. עכשיו אנחנו נדגים לכם. הוואלס הוא אחד מחמשת הריקודים האירופאים בריקודים הסלוניים. והריקודים האירופאים שונים לגמרי מהריקודים הלטינים שלנו. כמו הצ'אצ'ה שלמדנו בשיעור שעבר, אני בטוח ששמתם לב שכשאני וקטיה רקדנו עכשיו החזקנו עמידה, שהיא שונה לגמרי מהעמידה שהחזקנו כשרקדנו את הצ'אצ'ה בשיעור הקודם. אני אקדיש לעמידה הזאת שיעור בנפרד, שאנחנו נדבר רק עליה ונלמד איך אנחנו מחזיקים אותה. ועכשיו אני רוצה שניגש שאר לצעדים. הצעד הראשון שנלמד זה הריבוע הקטן. למה ריבוע? כי אנחנו ממש נרצה לסרטט ריבוע עם הרגליים שלנו. אנחנו נכין את רגל ימין, ואנחנו נעשה צעד קדימה מעקב. עם רגל שמאל נעשה צעד הצידה ונסגור רגליים, ורגל שמאל אחורה, רגל ימין הצידה, לסגור. ושוב, רגל ימין קדימה, הצידה, לסגור, רגל שמאל, אחורה, הצידה, לסגור. מעולה, עוד פעמיים, קדימה, הצידה, לסגור, אחורה, הצידה, לסגור. מעולה, זה הריבוע הקטן. למה קטן? כי יש לנו גם ריבוע גדול. בריבוע הגדול אנחנו בעצם נרצה להוסיף רבע סיבוב לכל 3 צעדים. למה אני מתכוון? אנחנו נתחיל כמו שהתחלנו את הריבוע הקטן, נכין את רגל ימין ונעשה צעד קדימה. רק שעכשיו כשנעשה את הצעד הצידה, אנחנו נרצה להסתובב לקיר שמצד ימין שלנו. הצידה ונסגור רגליים. ונעשה צעד אחורה עם רגל שמאל. ונמשיך לצעד הצידה עם רגל ימין ושוב נסתובב לקיר שמצד ימין שלנו, נסגור רגליים. נכין את רגל ימין, צעד קדימה מרגל ימין, נסתובב שוב לקיר שמצד ימין שלנו. ונסגור רגליים, ושוב צעד אחורה, נרצה להסתובב לקיר שמצד ימין שלנו, צעד הצידה, לסגור. בואו נעשה את זה שוב. רגל ימין קדימה, מסתובבים ולסגור, ואחורה, הצידה, לסגור. וקדימה, הצידה, לסגור, ואחורה, הצידה, לסגור. אני יודע שזה קצת יותר קשה ואנחנו מיד נתרגל את זה שוב, אבל אני רוצה שנעבור רגע על הסיבוב. אנחנו בעצם נרצה להסתובב מקיר אחד לקיר השני, ולקיר השלישי, ולקיר הרביעי. בעצם כל פעם אני עושה רבע סיבוב, ואני ממש עובר על כל הקירות שיש לי בבית. כל פעם קיר אחד. ותוך כדי אני שומר כל הזמן על הקדימה, הצידה, לסגור, אחורה, הצידה, לסגור, פשוט בסיבוב. בואו נתרגל את זה שוב. אז אני עושה צעד קדימה, הצידה מסתובב, לסגור, וצעד אחורה, הצידה מסתובב, לסגור, וצעד קדימה עם ימין, הצידה מסתובב, לסגור, ושמאל, שמאל, הצידה, לסגור. אוקיי, אני מקווה שאתם זוכרים את הצעדים. הפעם אני לא אגיד איזה צעד אנחנו עושים, אני רוצה לספור לכם את המוזיקה, כדי שתדעו איך לרקוד את זה אחרי זה במוזיקה. אוקיי, אז בואו נחזור על הריבוע הקטן, ריבוע גדול, אבל הפעם בספירה. אנחנו נעשה 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. זה הריבוע הקטן, בואו נעשה את הריבוע הגדול. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. אוקיי, אז אני רוצה לתת לכם 2 דקות של מוזיקה שתוכלו לתרגל את זה. מי שמצליח לשמוע את הקצב, מצוין. מי שלא, לא נורא, תתרגלו את הצעדים, הקצב יבוא. אז קדימה 2 דקות, תהנו. Can't
תרגלתם? איזה כיף, אנחנו כבר מחכים לשמוע איך הלך לכם, ואנחנו מיד נעבור לתנועה הבאה. שיהיה החלפות. בואו נראה. אנחנו מתחילים את ההחלפות גם כן ברגל ימין, ואנחנו עושים צעד קדימה, הצידה ולסגור. עכשיו אנחנו נכין את רגל שמאל, אבל הפעם אנחנו נלך קדימה. קדימה, הצידה, לסגור. יופי. עכשיו אנחנו נכין את רגל ימין ונלך אחורה. אחורה, הצידה, לסגור, ונכין את רגל שמאל ונלך שוב אחורה. אחורה, הצידה, לסגור. ורגל ימין, ימין, הצידה, לסגור. רגל שמאל, שוב קדימה. קדימה, הצידה, לסגור. ימין אחורה. אחורה, הצידה, לסגור. רגל שמאל אחורה. אחורה, הצידה, לסגור. פעם נוספת. ימין, הצידה, לסגור. רגל שמאל קדימה. קדימה, הצידה, לסגור. רגל ימין. 1, 2, 3. רגל שמאל. 1, 2, 3. אוקיי, אנחנו רוצים לנסות לרקוד את כל התנועות מההתחלה עד הסוף, ואנחנו נבצע את זה בצורה הבאה. פעמיים ריבוע קטן, פעם אחת ריבוע גדול, החלפה קדימה והחלפה אחורה. בואו ננסה. אוקיי, אנחנו רוצים להתחיל עם ריבוע קטן. 1, 2, 3, 1, 2, 3, עוד 1, 2, 3, 1, וריבוע גדול. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, והחלפה. 1, 2, שמאל קדימה. 1, 2, 3, ימין אחורה. 1, 2, 3, 1, 2, 3. איזה כיף, אנחנו מקווים שהצלחתם. אם לא, אני מזמין אתכם לעשות פוס בסרטון, לנסות את זה כמה פעמים, ולחזור אלינו, לראות איך רוקדים את זה ביחד. אנחנו נצא לעמוד אחד מול השנייה. הבנים יושיטו את יד שמאל לבנות. והבנות יושיטו את יד ימין לבנים. מעולה. בואו ניקח את כף יד ימין שלנו ונשים על השכמה של הבנות. והבנות ישימו על הכתף של הבן זוג. מעולה. העמידה הזאת לסרטון הזה מספיקה לנו לגמרי. ואנחנו נרקוד ריבוע קטן. הבנים מתחילים עם רגל ימין קדימה. והבנות עם רגל שמאל אחורה. ואחד, הצידה, לסגור. עכשיו הבנים ילכו אחורה עם רגל שמאל. והבנות קדימה עם רגל ימין. 1, 2, ונחזור על זה שוב. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, מצוין. עכשיו הריבוע הגדול, אנחנו נרקוד בדיוק כמו שרקדנו מקודם, רק שהפעם הבנות מתחילות אחורה והבנים קדימה. אבל זה בדיוק אותם צעדים כמו שכשעשיתם בנפרד. ורבע סיבוב ימינה. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, מעולה. בואו נחזור על זה שוב טיפה יותר לאט. בנים, בואו נכין את רגל ימין. והבנות בואו נכין את רגל שמאל. ואנחנו נרצה לעשות צעד בנים קדימה. בנות אחורה. מעולה. הצידה, לסגור, והסתובבנו רבע סיבוב. בנים, בואו נכין את רגל שמאל אחורה. רגל ימין קדימה בנות. ואחד, רבע סיבוב. בנים, רגל ימין קדימה. בנות רגל שמאל אחורה. ואחד, רבע סיבוב. בנים, רגל שמאל אחורה. בנות רגל ימין קדימה. ואחד, 2, 3. מצוין. ועכשיו נחכות את ההחלפה. הבנות יתחילו החלפה אחורה, בזמן שהבנים עושים החלפה קדימה. ובנים רגל ימין קדימה. בנות רגל שמאל. 1, 2, 3. בנים רגל שמאל קדימה. בנות רגל ימין אחורה. 1, 2, 3. בנים רגל ימין אחורה. בנות רגל שמאל קדימה. 1, 2, 3. בנים רגל שמאל אחורה. בנות רגל ימין קדימה. 1, 2, 3. בואו נבצע את זה שוב. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. יש לנו שתי עקרונות עיקריים שאנחנו חייבים לדעת לפני שאנחנו רוקדים ואלס. שתי עקרונות זה לעשות צעד קדימה מהעקב ולבצע עליות וירידות. בואו שנבצע עליות וירידות, בואו נסגור רגליים, ואני רוצה שנעלה למעלה על הכרית ונרד למטה עם ברכיים כפופות. שוב, נעלה למעלה על הכרית ונרד למטה עם ברכיים כפופות. מעולה, עכשיו אני רוצה שתוציאו את רגל ימין קדימה ותצביעו עם העקב ותחזרו, ושוב תוציאו את רגל ימין קדימה עם העקב ותחזרו. אני רוצה שנבצע את שני הדברים שעשינו עכשיו בוואלס שלנו, בואו נראה איך זה קורה. אוקיי, ננסה את זה על ריבוע קטן. אנחנו נתחיל בירידה, אנחנו נרד, נוציא את רגל ימין עם העקב קדימה ונעשה צעד קדימה. ועכשיו אנחנו נרצה לעלות על הכריות, וכשנסגור רגליים נעלה הכי גבוה שאנחנו יכולים. ושוב נרד, ונעשה צעד אחורה עם רגל שמאל, ונתחיל לעלות, וכשנסגור רגליים נעלה הכי גבוה שאנחנו יכולים, ונרד. וטיפה יותר מהר, למטה, למעלה, למעלה, ולמטה,
למעלה, למעלה. ואחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים. מצוין. בואו ננסה את זה בריבוע גדול. נתחיל מלמטה, בדיוק כמו בריבוע קטן. ולמטה, למעלה, למעלה, ולמטה, למעלה, למעלה, למטה, למעלה, למטה, למטה, למעלה, למעלה. ובהחלפות, ואחד, שתיים, למעלה, ואחד, שתיים, ואחד, שתיים, ואחד, שתיים. מצוין. אז כמו ששמתם לב, בכל הצעדים שרקדנו עכשיו, כל פעם שהלכנו קדימה, הוצאנו עקב, וכל פעם, בכל תנועה מחדש, דאגנו לרדת לפני שאנחנו עושים את התנועה, ולסיים את התנועה כשאנחנו עולים למעלה. אז חברים, אנחנו מקווים שנהנתם, תתרגלו, אנחנו כבר מחכים לשמוע איך הלך לכם. אני הייתי קטיה. אני הייתי אורד, ואנחנו מקווים שנהנתם, וניפגש בשיעור הבא, או בסטודיו, מה שיבוא קודם.